אוקיי, אז לפי כל מה שאנחנו בעצם אמרנו עד עכשיו, זה לא הגיוני. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים שיהיה לנו dangling pointers כדי שלא יהיה לנו memory leaks. אם כבר אנחנו רוצים הפוך. גם מי שכתבו את AutoPTR לא רצו dangling pointers על חשבון memory leaks. ועל מנת שזה לא יהיה, הם יצרו מושג. יצרו מושג, ומושג שצריך לדעת אותו, בשם transfer of ownership. זה המושג. Transfer of ownership. זאת אומרת, אנחנו בעצם הולכים, ואנחנו מעבירים בעלות. מה זה אומר? זה אומר שהחבר'ה האלה חפפו עוד שתי פונקציות. חפפו את האופרטור שווה, אני כבר סימנתי אותו, וחפפו גם את ה-copy constructor. זוכרים אותו? חפפו את שתי החברה האלה, ונתנו להם תכונה מאוד מעניינת בשם Transfer of Ownership. מה שזה בעצם אומר דבר כזה. אם במקרה, אתה כתבת באיזשהו מקום, יצאת AutoPTR חדש, נניח, הנה הוא, שוב נגיד, לא משנה, יעשו כרגע, קראת לו B, ואמרת שיהיה שווה ל-P. לכאורה, זה הפקודה הבסיסית שגורמת לתמונה להיראות כמו שאנחנו מצפים שהיא תיראה, נכון? התמונה בצורה כזאת, בלי כל האדום. בסדר? זה, בואו נרחוק את כל האדום, שלא יבלבל אותנו, בסדר? בסדר, זאת התמונה בעצם שלכאורה היא האב טיפוס ליצירת dangling pointer בהמשך הדרך. נכון, זאת התמונה. והפקודה שעושה את זה היא הפקודה הזאת שיש לנו פה. שזה אומר שאני יהיה שווה אתה. נכון, זה מה שזה בעצם אומר בצורה כזאת. מה שעשו ב-C++ בקלאס AutoPTR זה transfer of ownership. זאת אומרת, אם אתה כתבת ש-AutoPTR B שווה ל-P, מה שקרה זה לא ששנינו מצביעים על אותו זיכרון. מה שבעצם קרה זה שאני לקחתי לך את הזיכרון והתמונה הסתיימה בצורה כזאת. זאת אומרת, הזיכרון עבר אליי. זה לא שאני ואתה עכשיו שנינו מצביעים על אותו זיכרון, אלא אני עכשיו הבעלים על הזיכרון ולא אתה. לקחתי לך את הזיכרון. זה נכון, דרך אגב, למה אני אמרתי שחפפנו גם את האופרטור, את ה-copy constructor? אם אתה שלחת לאיזשהו פונקציה פו, את פי, והפונקציה פו קיבלה אותו כ... נניח אינט פו, AutoPTR, לא משנה הסוג, נקרא לזה בי. גם פה קרה transfer of ownership, אותו דבר בדיוק. ה-B בתוך הפונקציה, הוא לקח את הזיכרון ל-P שמחוץ לפונקציה. אם הוא רוצה, אולי הוא יחזיר אותו חזרה בסוף, ב-Return Value פה, כן, ב-Return Value כאן, במקום להחזיר אינט, הוא יחזיר את ה-AutoPTR חזרה החוצה. ואז אתם תראו פקודות בסגנון של P שווה FUP. בסדר, במקום אינט, במקום אינט, אז הוא יחזיר גם AutoPTR. ואתם תראו פקודות בסגנון של פי שווה פו פי. מה זה בעצם אומר? שפו העביר את פי לתוך הפונקציה, בי לקח את הזיכרון של פי, ובסוף הפונקציה אולי הוא יחזיר לו אותו חזרה. ואז שהפונקציה חוזרת, אם כתבנו למשל פי שווה פו פי, אז קורה את התהליך ההפוך. זה מתנתק וזה מתחבר. והרעיון בעצם בא ואומר שלא יכול להיות שיש יותר ממישהו אחד שהוא הבעלים על הזיכרון הדינמי. רק מישהו אחד יכול להיות בעלים על זיכרון הדינמי בו זמנית. ולמושג הזה קוראים Transfer of Ownership. והוא נעשה בשביל לפתור את הבעיה של dangling pointer, תחשבו על זה לרגע, אין יותר dangling pointers. כשאני לוקח לך את הזיכרון, כמו למשל במקרה של הפקודה הזאת כאן, כן, שאני לוקח לך את הזיכרון, אז מה אנחנו עושים? אנחנו מנתקים את הקטע הזה, מנתקים אותו,
מחברים את זה, ופה אנחנו שמים נול. זאת אומרת, אין מצב שאתה חושב שאתה, שאתה בעלים על משהו. דרך אגב, אם שמתם לב, כי אני חרבתי פה את ה-copy constructor, ואם שמתם לב, לא כתבתי פה const. לא כתבתי פה const. למה לא כתבתי const? כי זה לא יכול שהוא const. אני כן הולך לשנות את האוטו-PTR. אני הולך לשנות אותו, מה אני הולך לעשות לו? אני הולך לקחת לו את הזיכרון ולשים לו נול במקומו. אז מה שבעצם קורה זה שבכל נקודת זמן יש רק מצביע אחד שהוא בעלים על אותו זיכרון. ואם המצביע הזה משום מה יוצא מסקופ, אין שום בעיה ואין שום חשש שהדיסטרקטור שלו ינסה לעשות דלית ל-PTR, לזיכרון הדינמי. למה אין חשש? כי אם אין לו כרגע זיכרון דינמי אז לא יקרה כלום, ואם יש לו אז הוא יודע שאף אחד אחר לא מצביע לאותו זיכרון דינמי. ובצורה כזאת אנחנו דאגנו שיהיה לא memory leak וגם לא dangling pointer, וזה בעצם מה שמסתתר מאחורי auto-PTR. כמו שאני אמרתי, auto-PTR הוא deprecated, הוא כבר לא קיים יותר, אפשר לקרוא עליו, אבל בשביל להבין את הקונספט הוא מאוד טוב. מה כן קיים? יש היום מה שקוראים shared PTR, weak PTR ו-unique PTR. ואני אסביר מה כל אחד, זה הולך ככה. בעצם, unique PTR זה מה שאנחנו מתארים כ-auto-PTR. זה פשוט שם חדש לאותו יצור. זה אומר יש unique, רק לאחד יש את היכולת, להחזיק זיכרון. כמובן שהיינו מאוד רוצים שיהיה אפשרויות אחרות. אז יצרו מה שקוראים shared PTR, וזה אומר ששתיים יכולים להחזיר את אותו זיכרון. אבל אז כל אחד מכם צריך ישר לשאול, אז לא פתרנו, את הבעיה. אז תכף נדבר על זה יותר. ויש כמובן גם את weak PTR, שהוא shared PTR יותר חלש, ואנחנו נסביר תכף מה כל אחד מהם בעצם עושה.